שלום שמעון, תודה רבה לך. אנחנו עם כותרות המהדורה. פיגוע דריסה היום בצומת תפוח, שוטר וחייל נפצעו קל בפיגוע. שיא חדש במספר המאובחנים בקורונה ביממה, אתמול אובחנו 2,183 ישראלים בנגיף. יום שני לפתיחת שנת הלימודים ונרשמת סגירה של בתי ספר לאחר שנתגלו בהם מורים שחלו בקורונה. וגם משפט תאיר רדה, האם רומן זדורוב יזכה למשפט חוזר קרוב ל-14 שנה מאז שנעצר. המשדר המרכזי, אנחנו מתחילים. שוב שלום וערב טוב לכם. אנחנו פותחים עם העניין הבא. אחרי שהמשלחת הישראלית לאמירויות הייתה הראשונה לטוס מעל שמי סעודיה, הודיעה היום סעודיה שתאפשר לכל הטיסות שמקורן או יעדן הוא איחוד האמירויות לטוס מעל שטחה. ראש הממשלה בנימין נתניהו בירך על ההחלטה ואמר פריצת דרך ענקית, וזאת בהמשך לפגישה של יועצו הבכיר של טראמפ, ג'רד קושנר, עם יורש העצר הסעודי מוחמד בן סלמן. לפני הגעתו לסעודיה ביקר קושנר בבחריין, שם נפגש עם המלך חמד בן איסה אל חליפה. הנה דברים שאמר היום ראש הממשלה נתניהו. במשך שנים אני עובד לפתוח את השמיים של ישראל מזרח. בשורה גדולה הייתה לפני שנתיים וחצי כשחברת התעופה של אייר אינדיה קיבלה אישור לטוס ישירות לישראל. ועכשיו פריצת דרך נוספת, ענקית. מטוסים ישראלים ומטוסים של כל המדינות יוכלו לטוס ישירות מישראל לאבו דאבי, לדובאי, בחזרה. זה יוזיל את הטיסות, זה יקצר את הזמן, זה יפתח תיירות אדירה, זה יפתח את הכלכלה שלנו, וזה יעשה עוד דבר. זה יפתח את המזרח. כשאתם טסים לתאילנד או לכל מקום אחר באסיה, זה יגלח שעות ומחירים. בשורה ענקית. לכם, אזרחי ישראל, אלה פירות השלום של שלום אמת. אני רוצה להודות לג'רד קושנר ולשייח מוחמד בן זייד על התרומה החשובה הזאת של היום. יהיו עוד הרבה בשורות טובות. כן, ימים מרגשים. אנחנו נהיה בהמשך עם המשמעויות התיירותיות של המהלך הזה. עכשיו לעניין הבא, שיא חדש במספר המאובחנים בקורונה ביממה. אתמול אובחנו 2,183 ישראלים כחולים בנגיף, לאחר שביום שני נשבר השיא, ובארץ למעלה מ-2,000 נדבקים מאומתים כך ביום שני. מתחילת המגפה ועד כה אובחנו בישראל 119,627 נדבקים ונפטרו 963 חולים, שישה מהם ביממה האחרונה. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב ליטל. בוא נסה להסביר לנו איך בדיוק אמורים לראות את נתוני התחלואה יורדים, כשהכל במדינה פועל כרגיל וכל יום אנחנו מתעוררים למספרים הגדולים הללו. אני חושב שאולי איך אפשר, השאלה הזאת, התשובה הזאת התקבלה היום, אחד מהימים המורכבים ביותר לטיפול במגפת הקורונה מאז היא התפרצה בישראל. אני חושב בצורה ברורה אפשר לומר זאת, אחד מהימים המלווים בהכי הרבה חוסר אמון, גם בחברה הערבית עם נתוני תחלואה גבוהים מאוד, 28% מכלל החולים מהחברה הערבית, גם מהחברה החרדית, 22% מכלל החולי הקורונה החדשים בישראל מהחברה החרדית. אנחנו רואים לא מעט שאלות של חוסר אמון, אי הקפדה על הוראות, קיום אירועים אמוניים, גם תונות ואירועי שמחות במזרח הערבי, גם אנחנו רואים את הנתונים שמגיעים מתחלואת הישיבות, ואנחנו עדיין שומעים גם מפרופסור רוני גמזו, פרויקטור הקורונה, את אותו צליל איום קבוע של אם התחלואה לא תרד נגיע לסגר. כן. לא ברור לי מה מדינת ישראל עושה בכלל כדי לא להגיע לסגר הזה, בינתיים אנחנו שומעים המון המון איומים של זאב, אבל בפועל אין החמרות, אין החלטות ואין גם הורדה משמעותית של התחלואה. כאשר אני מזכיר לך, מכל הרמזור שעליו הכריז פרופסור גרוני גמזו, הסנקציה היחידה או ההגבלה היחידה שאמורה למנוע את התפשוט המחלה שנותרה, זה בסך הכל סגירת מוסדות הלימוד. אנשים מהאזורים אדומים יכולים לעבור בלי שום בעיה לאזורים ירוקים, להעביר את הנגיף ממקום למקום, ובכלל אנחנו רואים שההתפשטות של הקורונה היא הרבה יותר מפושטת מאשר רק באזורים האדומים, כך שלא ברור לי איך ככה רוצים לבנות קבוצה, ואיך ככה בונים חומה בשביל להגן ולהפחיד את העקומה. כן, כשבאמת הזכרת, יאיר, את עניין חוסר האמון, ואנחנו רואים את זה גם בקרב הציבור החרדי, כשהיום אחד הרבנים המשפיעים בציבור החרדי, הרב קניאבסקי, מורה שלא לערוך בדיקות קורונה בקרב ישיבות.
כן, זו כותרת שבאמת תפסה את הקשב של כולנו, כי אנחנו רואים גם כיצד מאות חולי קורונה מתגלים בימים האחרונים בישיבות, כאמור שבוע לאחר תחילת הזמן, א' באלול, כאשר עשרות אלפים שבו לישיבות לאותם מקומות שבהם הם נפגשים ומתרועים זה עם זה, לא מעט בדיקות נעשו ומגלות שם, והרב קניאבסקי מוציא היום, לפחות מביתו, מהחצר שלו יוצאת ההוראה, לא לעשות בדיקות סקר לקורונה בקרב הישיבות הגדולות, הוא טוען שזה בזבוז זמן. בחברה החרדית מסבירים מבאי ביתו שמדובר בכך שגם המומחים אומרים שאין טעם לבצע בדיקות סקר בישיבות גדולות ללא תסמינים לקורונה, אבל בכל אופן בוודאי שהאמירה הזאת, גם עם הפרשנות שלה שתתקבל ברחוב החרדי בשם הרב קניאבסקי, שנחשב לגדול הדור המשמעותי ביותר בציבור החרדי, בוודאי שזה יוביל עוד יותר לחוסר האמון. גם ראינו את התגובות של רוני גמזו, שתקף בצורה מאוד מאוד חמורה את הרב קניאבסקי, ובקרב החרדים זה היה כמו תמרור אדום להציב נגד מי שהם רואים בו, כן, כאחד מגדולי הדור או הגדול ביותר שקובע ופוסק, כך שבוודאי שהאירוע הזה מוסיף לחוסר האמון. תוסיף את המכתב לנשיא אוקראינה, את האנטישמיות, את הסוגיה של אומן. אנחנו בערב ראש השנה, אנחנו מדברים על התקלויות ענק של תפילות ואירועים משפחתיים גם בבתי כנסת וגם בחסיות בחברה החרדית, כך שבאמת אנחנו נמצאים עוד שבועיים, אף אחד מאיתנו לא יודע איך ייראה יום, איך ייראה חג השנה, ראש השנה, ואיך ייראו החגים. עדיין גם הממשלה עוד לא נותנת לנו מענה לכך, רק מחר קבינט הקורונה ידון בהגבלות נוספות ובתמונת המצב של הערים האדומות, כך שיש כל כך הרבה סימני שאלה לגבי המציאות שלנו לנוכח הקורונה, ובעיקר מה שאנחנו שומעים מפרופסור רוני גמזו מהממשלה, אלו רק איומים, איומים, איומים על סגר. כן, איומים על סגר, ובינתיים לא לגמרי ברור איך תוכנית הרמזור הולכת להוריד את התחלואה, שרק המספרים הגבוהים נותרים איתנו מדי יום. יאיר קראוס, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. כאמור, בעקבות הגל השני של הקורונה נותרו 140 אלף תלמידים מ-23 רשויות אדומות בבית, והנה מתחילות שוב הכותרות עם מורות שחלו ובתי ספר שנסגרו ממש כמו בגל הראשון. ומצטרפת אלינו מורן סקיטל, כתבתנו, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אנחנו רק ביום השני לתחילת שנת הלימודים, והנה שוב אנחנו שומעים על בתי ספר שנסגרים בגלל תחלואה. נכון, כבר אתמול דיווחנו על בית ספר שסגר את השערים שלו ממש כמה שעות מתחילת היום. היום אנחנו כבר שומעים על עוד שני בתי ספר, אחד בכפר כפר ורדים תיכון, ובית ספר באילת, בית ספר אלמוג, שהתגלתה המורה שחלתה בקורונה. המורה אמנם לא הגיעה ליום הלימודים הראשון, אבל היא כן הייתה בימי ההיערכות, ולכן היא פגשה את הצוות החינוכי, וכל הצוות החינוכי התבקש להיכנס לבידוד. ומה שהוביל למצב שבית הספר היה צריך לסגור באמת את שעריו, כן. והבוקר הם הודיעו לתלמידים לא להגיע, ועד ליום חמישי הבא בית הספר עובר למתכונת של לימודים מרחוק. כשבעצם משרד החינוך אומר לך היום לא מדובר במקרה הדבקה בתוך בית הספר, אלא מורים שחלו והגיעו לשנת הלימודים, ולכן בית הספר נסגר, נכון? נכון. משרד החינוך בעצם אומר לא מדובר על הדבקות בתוך מערכת החינוך, אלא הדבקות שהיו לפני, של בעיקר צוות חינוכי, שגם לא הגיע לבית הספר, זה יותר מקדם הגנה, כדי לא ליצור מצב של הידבקות, הם נכנסים לבידוד וסוגרים את המערכת. כן, והימים רק יגידו אם לא נמצא את עצמנו שוב במצב שהיינו בו בסוף השנה, ביוני, עם מאות בתי ספר ברחבי הארץ שנסגרו, נראה לאן הגל השני הזה יוביל אותנו. מורן סקיטל, תודה רבה לך, תודה. תודה. עכשיו אנחנו לפיגוע הדריסה בצומת תפוח. שוטר וחייל נפצעו קל בפיגוע. מחבל שהגיע ברכב מכיוון חווארה פגע בשוטר ובלוחם צהל, שרשמו דוחות למכוניות באזור. לפי המשטרה הוא יצא לעברם עם סכין, שלופה ונורה במקום. מצבו כרגע בינוני. רגעי הפיגוע תועדו, ומצטרף אלינו עכשיו קובי פינקלר, פרשננו הצבאי. ערב טוב, אנחנו עם העדכון שלך על הפיגוע הזה. כן, שלום ליטל, גם צריך להגיד לך ברוכה הבאה. אז ממערכת הביטחון מסתכלים, הפרטים נתת אותם בצורה נכונה. הסיפור הגדול הוא מערכת הביטחון, איך מסתכלת עליו. והם אומרים את הדבר הבא, ב-11 החודשים האחרונים של השנה העברית, שמסתיימת בעוד כשבועיים, היו אפס קורבנות. בשבועיים האחרונים אנחנו מדברים על שני נרצחים ושני פצועים, אמנם ברוך השם בצורה קלה, אבל שני נרצחים
ושלושה פיגועים בפרק זמן של פחות משבועיים, גם זה של ראש העין בשבת לפני כשבועיים, גם זה של הרב שי אוחיון בשבוע שעבר, וגם הבוקר הזה, זו מתחילה להיות תופעה. למרות שאין קשר בין שלושת האירועים הללו, במערכת הביטחון בהחלט מדברים על כך, שהרשות הפלסטינאית מתחילה לשחרר רסן. גם הבוקס שהם קיבלו בבטן, כלשון מערכת הביטחון, עם הסיפור של האמירויות, גם המצב הכלכלי שהולך ונהיה קשה, גם הסיפור של הקורונה, כל אחת מן הנקודות הללו בהחלט מדאיגה את מערכת הביטחון, וזו בהחלט מסתכלת גם על הימים הבאים, גם על התקופה הקרובה. מרגיז מאוד, ליטל, אני אומר את זה הערב הזה באמת בצורה ישירה. כן. לא ייתכן שמערכת הביטחון תקבל את דבריהם של מחבלים, גם זה שרצח את הרב שי אוחיון, השם יקום דמו, וגם הבוקר הזה, אז בשבוע שעבר הוא היה על רקע נפשי קשה, הבוקר, בגלל שלא היה לו בן זכר, זה הסיפור האמיתי שלו, הבוקר הזה כל הסיבה שלו שהוא רצח או ניסה לרצוח יהודים, בשל העובדה שאבא שלו נפטר מקורונה לפני חודש ימים. כן, לא ייתכן שפעם לא אחר פעם יכול פה לעשות את זה בשכם. פעם אחר פעם יש לומר, אנחנו שומעים את התירוצים הללו של מערכת הביטחון, ואולי כדאי שאם... ומערכת הביטחון קונה את הדברים הללו, נכון. מעבירה אותם הלאה. אז נכון שמערכת הביטחון עושה לילות כימים כדי להגן עלינו, ובהחלט עושה את עבודתה נאמנה, ועצם העובדה שהיו אפס קורבנות עד לפני שבועיים, 11 חודשים, מלמד את העובדה הזאת בעד העבודה הקשה, אבל גם כאשר זה קורה... בואו תרגיעו, אני אומר, למערכת הביטחון. כן, צריך גם להזכיר למערכת הביטחון שכשאותם מעורערים נפשית מגיעים עם בעיות מהבית, הם לא רוצחים פלסטינים, הם איכשהו תמיד רוצחים יהודים, אבל לעניין איתך... אותו אחד שיצא הבוקר משכם, היה יכול לעשות את זה בצורה אחרת. כן, עניין נוסף איתך, קובי, אזרח ירדני, נעצר הבוקר בחוף אילת, לאחר שככל הנראה הגיע מירדן בשחייה. כן, אז קודם כל צלח את המעבר הזה של ים סוף, יש שיחת הכנרת, צלח את ים סוף בצורה מושלמת. מי שנתקל בו לראשונה היו דווקא פקחים של רשות הטבע והגנים שנמצאים שם בשמורת האלמוגים, הוא ממש מגיע לשמורת האלמוגים. זה גם כן דבר שצריך להדאיג אותנו, כיוון שמי שהיה צריך לעתור אותו זה אנשי השמירה הימית, השיטור הימי של חיל הים שנמצא שם לאורך הגבול הזה או לרוחב הגבול הזה שבין ישראל לירדן. בסופו של דבר הפקחים הללו סוגרים את האזור הזה, מכריזים על אירוע ביטחוני, ואז מזיקים את כוחות הביטחון, מהר מאוד מתברר שהוא באמת לא היה בכניסתו בדרכו לבצע פיגוע, מתחשק לו לראות את האלמוגים מהצד הזה של ישראל, יכול להיות שיהיה בישראל כמה ימים ויוחזר לירדן, לך תדע, אבל במקרה הזה בהחלט אירוע שמסתיים בשלום, כן. אבל לא על רקע לאומני. כן, מישהו עם כושר C, יש לומר, קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון, תודה. תודה ליטל. עכשיו אנחנו לרצועת עזה, ביקורת ציבורית ברחובות עזה על ארגון חמאס ששולט ברצועה בעקבות הסכם הרגיעה, לצד איומים כי לישראל יש דדליין דחוס להיענות לדרישותיה של חמאס. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, אתה עם הפרטים. שלום, כן ליטל. מאבקי כוח, קורונה וכסף קטרי גדול עומדים מאחורי ההסכם השברירי והזמני. ברצועת עזה, גם מתוך חוגי חמאס, מותחים ביקורת על ההישגים הדלים שמציג יחיא סינואר. דלים בטח לתקופה ממושכת ובטח להבטחות שהוא הבטיח לציבור. צריך לזכור, הציבור בעזה סובל מבעיות חשמל, מהגבלת הדייג, מיעוט סחורות שנכנסו. ואל מול זה, מעשה סינואר מגיע לאותה נקודה שבה החל סבב האחרון, אם כי הוא משפר מעט את המצב הפיננסי בקופות של החמאס. כרגע בחמאס מנסים להאדיר דווקא את טרור הבלונים, כהוכחה לכוח העמידה החמאסי מול צהל, אבל גם סגנו של סינואר חליל אל-חיה אומר היום, זה לא ההסכם שציפינו לו, יחד עם זאת שמרנו על הקיים. צריך לומר שבינתיים החמאס משפרת את התקציב. 17 מיליון דולר יועברו עכשיו למשפחות העניות, 10 מיליון דולר לדלק ועוד 7 מיליון דולר לנפגעי הקורונה, מה שאומר שהקופה התמלאה קצת יותר. הקופה התמלאה, גם, אבל תמיד צריך לזכור כשהכסף עובר לחמאס, אנחנו יודעים מה החמאס עושה איתו וכמה מהכסף באמת עובר לאותן משפחות נזקקות. נכון, אנחנו מכירים את התופעה שרבים מהאנשי חמאס נרשמים במסגרת אותן משפחות ומקבלים את הכסף דרך סניפי הדואר. היום אומר גם חליל אל-חיה, אנחנו בסך הכל מעניקים חודשיים לכיבוש לעמוד בהבנות או בהסכמים שאנחנו מצפים ממנו, מה שאומר שהכסף הזה נחלק אותו לשתיים, וזה בערך התקופה שבה אנחנו צפויים כנראה לסבב הבא.
צריך לציין שההסכם הזה מושג גם בתוך מאבק כוח בין יחיא סינואר לבין הבוס הגדול שלו, איסמעיל הנייה. סברה אחת בעזה אומרת, סינואר קיבל החלטה לבדו. סברה אחרת אומרת, הנייה קיבל את ההנחיות ואכף אותם באמצעות הקטרים על יחיא סינואר. אבל יחד עם זאת, אנחנו צריכים להסתכל שוב ולהבין. המצרים נכשלו, הקטרים הצליחו, אמנם לא במעט מאמץ, וזה משקף לחלוטין למה שקורה כיום. הציר הקטרי-טורקי אין, הציר המצרי המתון אאוט. נדבר על זה גם בהקשר לאייטם הבא. כן, מעניין, מעניין מאוד. אתה נשאר איתנו, ברוך, תודה רבה לך. עכשיו אנחנו עם רצח תאיר רדה. האם רומן זדורוב בדרך למשפט חוזר או בדרך הביתה? בבית המשפט העליון התקיים דיון דחוף בבקשה של רומן זדורוב לצאת מהכלא, קרוב ל-14 שנה מאז שנעצר. זדורוב הגיש לאחרונה בקשה למשפט חוזר וגם בקשה לשחרור מיידי על סמך ראייה חדשה. בית המשפט העליון זימן דיון בנושא ביום ראשון הקרוב. השופט הבכיר חנן מלצר עשוי להתעמק בראייה החדשה שהציג זדורוב. הרצאה מקוונת של חן קוגל, העומד בראש המכון לרפואה משפטית. המדינה טענה לאחרונה כי מדובר בראייה לא קבילה. עכשיו לפוליטיקה, חברת הכנסת לשעבר שולי מואלם, שהייתה בסיעתו של בנט, הצטרפה לליכוד ומסרה, זה הבית הטבעי של הציונות הדתית. מדובר בעוד מערכה שמנהל נתניהו להחלשת בנט בציונות הדתית. עלה ביטון רוזן, אתה עם הפרטים. כן, אז שולי מואלם היום למעשה עוזבת את מפלגת ימינה באופן רשמי, ואפילו אפשר להגיד עוזבת את הבית של הציונות הדתית שהיה לכאורה עד לא מזמן, ומצטרפת באופן רשמי אל שורות מפלגת הליכוד מבחינת השיוך הפוליטי שלה, נפגשת עם ראש הממשלה, הודעה משותפת יוצאת. מה שאנחנו יכולים להבין מהמהלך הזה, אחד, קודם כל, כנראה שבאמת המשבר בתוך הציונות הדתית הוא עמוק ואמיתי, חוסר אמון של אחת שבאמת הייתה אחת המנהיגות הגדולות כרגע בציונות הדתית, והיא למעשה מעדיפה ללכת ולהתחרות על סוף העשירייה השלישית בליכוד, מאשר לקבל את מקומה כנראה באופן כמעט מובטח בעשירייה הראשונה במפלגת ימין. זה אומר שהיא לא מקבלת שריון, אלא מתמודדת לא, היא מתמודדת מן המניין, כנראה היא גם תביא איתה הרבה מאוד קולות שמגיעים מהציונות הדתית. זאת הייתה המטרה של ראש הממשלה, ובכוונה כרגע הוא לא מצהיר על שום שריון, והוא נותן להתמודד בצורה שווה לכלל חברי הבית. אבל מה שכן אנחנו באמת יכולים להבין, שאם אפילו שולי מועלם בכבודה ובעצמה, עם כל הניסיון הגדול שיש לה בתוך הציונות הדתית, מעדיפה כנראה את העשירייה השלישית בליכוד, שבאמת הנבחרת שם הולכת לפריימריז מאוד מאוד קשים, ולא את העשירייה הראשונה בימינה, כנראה זה אומר שגם היא יודעת שהסקרים כרגע שמפלגת ימינה מתהדרת בהם, ביום פקודה, ביום בחירות, הם רחוקים מאוד מהמציאות. כן, או שהיא לא קיבלה איזושהי הבטחה מנפתלי בנט, ולכן החליטה ללכת עם נתניהו. אבל עניין נוסף שאני רוצה להספיק איתך, הלל, אופר שלח, פותח חזית מול יושב ראש המפלגה, כן. יאיר לפיד, וקורא לקיום פריימריז, וגם אומר שהוא מעוניין להתמודד על רשות המפלגה. ממש ככה בדקות האחרונות כבר משהו קרה לו בבוקר, עובר הילוך. אני רק רוצה להגיד ולהזכיר, מדובר כאן על חברות של 30 שנה, שאופר שלח ויאיר לפיד רצים יד ביד עוד מתקופת התקשורת של שניהם. הוא אומר, מתכוון לנצח בפריימריז ולהחליף את לפיד. זאת אמירה פוליטית מובהקת, ויתרה מכך מוסיף, המפלגה בראשות יאיר לפיד הגיעה למבוי סתום. זה בהחלט אמירות שלא ציפינו לקבל, בטח לא ממספר 2 של יאיר לפיד, שהולך איתו כברת דרך רחוקה. אנחנו יודעים ככה ממקורבי השניים שאופר שלח ניסה לבדוק את האופציה להקים מפלגה בעצמו. לאחר שכל מיני סקרי עומק הציגו לו באמת התרסקות טוטלית ככל הנראה, הוא החליט להשיג את רשות יש עתיד. גם חבר הכנסת יואל רזובוב אומר, אני מוכן, קונוטציה למה שגדעון סער אמר בעבר אל מול נתניהו. Okay. כנראה שיש עתיד שמתיימרת להחליף את השלטון בראשות הליכוד היום, צפויה לסערות פנימיות גדולות מאוד בתקופה הקרובה. כן, ואולי הפעם הם יפרקו את המפלגה בכוחות עצמם ולא בכוחות נתניהו, אבל ימים יגידו, הלל, תודה רבה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו לראשונה מזה שנים, ייפגשו מחר ראשי הארגונים הפלסטינים במאמץ לסכל את ההתפתחויות המדיניות באזור. ברוך ידיד, אסמאעיל הנייה, מגיע לביירות. מה הרקע לביקור הזה? טוב, ליטל, את חוזרת מהאמירויות, נשמת אוויר פסגות, שמעת מנהיגים מדברים על שלום וטכנולוגיה, ואני מחזיר אותך לבוץ הפלסטיני. כן. מחר בשעה 19:00 תתקיים פסגת מזכלי הארגונים. חמאס, ג'יהאד איסלאמי, החזיתות מביירות, ממשרדי אש"ף בביירות, אבו מאזן, פתח וארגונים אחרים מרמאללה, וזו פגישה ראשונה מזה 7 שנים, מטרתה לבדוק מספר סוגיות, סוגיה אחת היא רה-ארגון באש"ף, החמאס והג'יהאד הם לא חלק מאש"ף, הם רוצים להיות שם, אבל המטרות העיקריות זה לגבש חזית פלסטינית אחידה נגד תוכנית המאה, נגד הנרמול עם מדינות ערב, ואפילו לדון מחדש בהסכמי אוסלו. צריך לומר שפעם האחרונה שרכב כזה גדול נפגש הייתה ב-2013. למה ביירות? משום שאבו מאזן לא מוכן לצאת כמובן לעזה, והארכי-טרוריסטים שנמצאים שם היום מן הסתם לא יגיעו לרמאללה. הנייה מגיע אתמול לביירות. פעם האחרונה שהוא היה שם זה ב-1993, כאשר הוא גורש מישראל לעמק הורדים, והוא מגיע לאחר ביקור בטורקיה. כן. ממקורות שונים עולה שהוא מביא אותו סכומי כסף גדולים, גם מהטורקים, גם מהאיראנים. כלומר, הם מעלים הילוך לאור כל תוכניות השלום של האזור. לחלוטין. צריך לומר שהנייה כבר מתנהג כמנהיג הבא, הוא פוגש היום את נבי ברי, ראש הפרלמנט הלבנוני. המסע שלו נמשך כבר כמעט שנה. כולם מצפים לשמוע מה יאמר אבו מאזן מחר במסגרת הנאום שלו, אבל כבר היום אומרים לנו גורמים מתוך הרשות הפלסטינית, בזמן שהם רואים ולא כולם אוהבים את החדירה הקטרית והטורקית לתוך הרשות, הרי רק בשבוע שעבר בכנס של הפתח אסר אבו מאזן על האנשים שלו לבקר את הקטרים. למרות כל מה שקורה כאן, הנטייה היא כרגע לכיוון הטורקי והקטרי. בין השאר שהדברים שעוד עולים בשיחות של הנייה עם ארדואן, כן. העברת מטה החמאס בפעם השנייה לאיסטנבול, מקורות בעזה גם דיווחו באחרונה שאשתו של הנייה, שעדיין נמצאת ברצועה ולא יכולה לצאת, תצטרף אליו כפי הנראה באיסטנבול. תקופה מאוד מעניינת בפתח, הפלסטינים הולכים אל הציר הקיצוני, אל כיוון הפטרונים של האחים המוסלמים, טורקיה אמרנו כבר קודם, קטר. נחכה מחר לשעה 19:00 ונראה איך הדברים מתקדמים. כן, פסגת הטרור הזו, ברוך, תודה רבה לך על הדברים. תודה. אנחנו לעניין הבא, שר הביטחון בני גנץ חתם היום על 4 צווי תפיסה והגבלה ביחס לכספים ולרכוש של חמאס בעזה ובעולם, וזאת בהיקף מצטבר של מיליוני שקלים. מדובר בצעד נוסף במערכה הכלכלית נגד פעילי טרור, אבל האם יד אחת מקצצת כספים ויד אחרת מאפשרת את הזרמתם? עלה ביטון רוזן, מיליוני כספים עדיין מועברים לצורכי טרור. כן, ליתר דיוק, 110 מיליוני שקלים בכל חוד עוברים לצרכי טרור. פברואר 2020, שר הביטחון נפתלי בנט מחליט לעלות הילוך במאבק בטרור הערבי, חותם על צו שנכנס לתוקפו במאי האחרון. מאז מתחלף שר ביטחון שבפעם השלישית למעשה מקפיא את אותו הצו, הפעם האחרונה ב-30 באוגוסט לפני 4 ימים, חותם שוב. הצו הזה למעשה מאפשר העברת כספים בידי בנקים שנמצאים גם בירדן, גם ברשות הפלסטינית, לאותם מחבלים, מעל 100 מיליון שקלים. יתרה מכך, חשוב גם לציין שהכעס הגדול שנמצא בקרב המשפחות השכולות, הוא לא רק בגלל ההקפאה של אותה צו, הוא גם בגלל שהיום גנץ, מאז שאנחנו פנינו ללשכתו, בעצם מבשר איזה שתי בשורות. אחד, הוא אומר, בקבינט המדיני-ביטחוני, לא להחזיר גופות של מחבלים, גם אם הם רק פצעו וגם אם לא משויכים לארגון הטרור חמאס. עוד דבר שגנץ אומר, וגם יאמר לזכותו, שהוא מסתכל $900,000 שעוברים לארגון הטרור חמאס, כן. בזירה בינלאומית. אז כאשר הוא מקפיא את הצו הזה בפעם השלישית, והוא מוסר לנו בתגובתו, אנחנו רוצים לבדוק חלופות ופתרונות אפקטיביים, הדבר הזה הוא בהחלט מרתיח, כי למעשה מה שהוכח כאפקטיבי, ותכף מוריס גם ירחיב על זה, הוא למעשה אומר, צריך למצוא חלופה אפקטיבית יותר, להעביר כספים לטרור.
מבחינתי מדובר בדבר חמור מאוד. כן, חמור מאוד, ובאמת מצטרף אלינו מוריס הירש, לשעבר ראש התביעה הצבאית באיו"ש, וממכון מבט לתקשורת פלסטינית. אולי תנסה להסביר לנו את ההשלכות המשפטיות של הדבר הזה. פעם אחר פעם אנחנו רואים את בכירי מערכת הביטחון, במקרה הזה בני גנץ, ראינו גם שרי ביטחון לפניו, שמאפשרים את העברת הכספים הזאת למחבלים, וכשאנחנו באים בטענות לאיחוד האירופי שעושה את זה, אנחנו צריכים להסתכל קודם כל על עצמנו. פה באמת צריך להבין את החומרה של האירוע של היום בפעם השלישית שגנץ מקפיא את הצו. מדובר בחוק המאבק בטרור שעבר, התקבל בכנסת לפני ארבע שנים, ב-2016, הוא אומץ אחרי תהליך מאוד ארוך, מאוד איטי של הפרקליטות הצבאית, לדין באיו"ש, נכנס לתוקף ב-9 למאי, נופת צופים. כתבנו ממכון מבט לתקשורת פלסטינית, מכתב לבנקים הפלסטינים. אמרנו להם, תשמעו, הצו החדש הזה אוסר על כל פעולה בנקאית שיש בו משום תרומה לתגמול בעבור ביצוע מעשה טרור. הבנקים קיבלו מכתב מראש התביעה לשעבר, אזרח לכל דבר ועניין. הבנקים קראו את הצו, קראו את המכתב, וכתבו מכתב לשר האוצר הפלסטיני ואמרו, תשמע, הכספים האלה שמשולמים למחבלים מסכנים אותנו באופן אישי ואת הבנקים. גם סנקציות פליליות אישיות וגם תביעות אזרחיות בשל מעורבות בטרור. אל תעבירו לנו יותר את הכסף. את היתרות שיש לנו עבור המחבלים, אנחנו סוגרים להם את החשבונות. כלומר, אתה אומר, הבנקים בעצמם אומרים, אנחנו לא רוצים להסתבך. הבנקים בעצמם, לפני שהצו נכנס לתוקף, על בסיס מכתב של מוריס הירש ומכון מבט לתקשורת פלסטינית. תארי לעצמך מה היה קורה אם שר הביטחון, בני גנץ, היה אומר להם, חברים, האירוע הזה נגמר, אתם לא תשלמו יותר משכורות למחבלים. אז אולי אתה תוכל להסביר לנו איך רמטכ"ל לשעבר מקבל כזאת החלטה שמנוגדת לריבונות הישראלית? שומעים את כל, אין מילה אחרת להגדיר את זה, שומעים את כל אותם השטויות ששמענו בכנסת לפני שנתיים, שחקקנו את חוק הכיזוז, החוק שאומר שניקח מהפלסטינים את הסכומים ששילמו למחבלים. אז שמענו ממערכת הביטחון, הרשות הפלסטינית תקרוס. שום קריסה, החוק הופעל, קיצצנו 650 מיליון שקל, שום קריסה, לא קרה. די עם הדבר הזה, זה ההפחדה הכי טובה בעיר, זה כבר שלושה חודשים, גם ככה הרשות הפלסטינית מסרבת לקבל את הכספים, גם ככה למרות שהיא מסרבת לקבל את הכספים, למרות הקשיים שלה, היא עדיין משלמת למחבלים. כן. ויושב... היא לא רק משלמת למחבלים, היא גם מעבירה מיליונים לחמאס. בכל חודש ישבה כאן ניצן הדרשן לייטנר וסיפרה על זה בעצמה. נכון, אמר סייב עריקת לפני כמה חודשים בראיון בטלוויזיה הבריטית, שהם מעבירים סדר גודל של 100 מיליון שקל כל חודש לחמאס. לחמאס. הכסף שלנו עובר אליהם, בני גנץ עושה את הפעולה הכי גרועה, אין צורך בפעולות בומבסטיות. יש מחבל בצד אחד, רשע בצד השני, בנק באמצע, תתקוף את הבנק. אתה לא צריך חיילים שמתרוצצים ברמלה. פעולה פשוטה של חקיקה, שאתה מתכוון לעמוד עליה, עושה את כל העבודה. עכשיו, הערה האחרונה לגבי כן. הצווים שכביכול להוציא שר הביטחון היום. אינני יכול להביע יותר סלידה מהאירוע הזה. תסתכלו באתר של המטה ללוחמה בטרור, שיושב במשרד הביטחון, כתוב שם שהצווים שעליהם דווח היום כפיצוי על הדחייה של הצו, נחתמו ב-9 לאוגוסט. אין לתאר. מה? רק היום מדווחים עליהם כאיזשהו דובדבן כדי לרקח את האירוע הזה? זה פשוט עבודה בעיניים. זה... מצוין. תתפסו את הכספים של החמאס, תפסיקו את המשכורות, אבל אל תעבוד עלינו בעיניים. כן, כל כך כל כך מכעיס, ואולי כדאי שהמדינה תתעורר ותעצור את נתיב הכסף הזה. מוריס הירש, הלל ביטון רוזן, תודה רבה לשניכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. כן, אנחנו חוזרים להתפשטות הקורונה כאן בגל השני, פתיחת שנת הלימודים בצל התחלואה העולה ותוכנית הרמזור, שאושרה בתחילת השבוע שמדאיגה את אנשי מערכת הבריאות, אז האם התוכנית תוכיח את עצמה או לא? מצטרף אלינו פרופ' יונתן הלוי, נשיא בית החולים שערי צדק, שלום, ערב טוב. ערב טוב, בורך.
איך אתם רואים את תוכנית הרמזור של פרופסור גמזו? אני חסיד גדול מאוד של תוכנית הרמזור. אני מקווה שלא יצטרכו ללכת שלב קדימה בתוכנית. היום זה בתי ספר שסגורים ואיסור התקהלויות בחומרה הרבה יותר גדולה מאשר באזורים הירוקים. לפי ההתפתחויות, שבועיים לאחר פתיחת הישיבות וההתנהגות של המגזר הערבי עם החתונות, אני מאוד חושש שכחלק מערים אדומות אולי יצטרכו להטיל סגר מלא עליהם. כן, השאלה באמת, דובר כל הזמן על כמה שישראל היא מדינה קטנה, והאם סגר על ערים הוא באמת אפקטיבי, על תנועה מעיר כזו או אחרת, שכונה כזו או אחרת, כרגע בתי הספר בערים האדומות לא נפתחו, ועדיין המספרים ממשיכים לעלות. ראי מקרה בני ברק בגל הראשון. נכון, נכון. הסגר הנקודתי על עיר של 220 אלף תושבים היה מאוד אפקטיבי. ולא רק שהיה אפקטיבי, הביא לי שינוי טוטלי בהתנהגות של האוכלוסייה להרבה יותר משמעת, והביא גם לקירוב רב מאוד בין האוכלוסייה לבין החיילים עם פיקוד העורף. כל היתרונות, למרות שאני ער לזה שסגר זה מצב קיצוני שצריך לנקוט אותו רק כאמצעי אחרון, השלכות גדולות מאוד על הכלכלה, ולא רק על הכלכלה, אין טעם לסגר ביישובים חרדיים או ערביים שמתאפיינים במשפחות מאוד מאוד גדולות ובתנאי דיור מאוד צפופים, בלי להוציא את הסימפטומטים המאומתים מהעיר למלוניות. גם זה עשו בבני ברק וזה מה שהביא למפנה. כך שסגר נקודתי על עיר או יישוב אדומים הוא מאוד מאוד אפקטיבי, אבל עדיין גם לדעתי, כן. צריך, כמו לדעת גם זו, הוא צריך להיות רק אמצעי אחרון. כן, כשאתם פרופסור, כן. כשאתם פרופסור הלוי נמצאים עם הפנים קדימה לעבר החגים, לעבר החורף, וכרגע אתם לא רואים איזשהו מענה הולם מצד הממשלה. כלומר, אני מסתכלת על המספרים שמוסיפים לעלות מדי יום, רואה את הציבור מתנהל פחות או יותר כרגיל, כאילו אין כאן מגפת קורונה, המצב הוא מאוד מאוד שונה מאיך שהתנהלנו בגל הראשון, ואני שואלת את עצמי, איך נצא? איך נצא מזה? אז אני אומר שוב, תוכנית הרמזור שמתמקדת ביישובים שבהם התחלואה היא גבוהה במיוחד, אני חושב שיש ביכולתה, לאור המגבלות, גם להביא לשינוי התנהגות של האוכלוסייה, שאכן קצת יותר פורצת גדר. יש איזה שהיא הרחות? אני אביא לך נתון מאוד מעניין. כן. אם מסתכלים על שערי צדק, הם מייצגת 30 בתי החולים האחרים בארץ, כי אני שומע את זה גם מהמיטאי. בגל הראשון 70% היו חרדים. בגל הנוכחי 70% ערבים. זאת אומרת, האוכלוסייה בירושלים החרדית למדה והפנימה, זה צריך לקרות גם באוכלוסייה הערבית. הישיבות הן סיפור אחר, שמענו היום על ישיבות, לאו דווקא בירושלים. כן, על הרב קניבסקי שמבקש לא לעשות בדיקת קורונה. אבל ההתנהגות מסתובבים במאה שערים ואת רואה משמעת, כן. בדרך כלל. יש משמעת במאה שערים, השאלה איך אתם, האם יש איזושהי ערכות מיוחדת לקראת החורף, לקראת גל השפעת שאולי יבוא אלינו והתגברות מקרי הקורונה? למרות, בתי החולים קודם כל נערכים, משרד הבריאות הקצה גם תקנים, גם כספים לתשתיות, אנחנו בשערי צדק לקחנו את חדר האוכל של העובדים, שממילא כבר לא נמצא בשימוש חצי שנה, ואנחנו נבנה להם אחר, והופכים אותו למחלקת קורונה בת 56 מיטות. כן, כשבאמת שמענו שעל איזשהו קו גבול, 700-800 חולים קשים, כן. היה אמור להיות קו הגבול, כשכל הזמן הגבולות איכשהו נמתחים. תראי, הגבול הזה שציינת כרגע של 800 קשים, זה הגבול שבו מנבאים שתהיה אי-ספיקה של המערכת הבריאותית. כן. לאור המיטות שפותחים, לאור זה שאנחנו עומדים על 400 פלוס, ולאור זה שלמרות הדיווחים בתקשורת, בשבועיים האחרונים יש יציבות יחסית, אולי סחילה קלה למעלה של מספר הקשים. אני חושב שאנחנו עדיין רחוקים משם, והתקווה שלי, שמבוססת גם על העובדה שריחוק חברתי וחיסון יוריד את שיעור השפעת החורף, אני מאוד מקווה שלא נגיע לאי ספיקה בבתי החולים. כן, אז אני רוצה באמת לצרף אלינו עכשיו לשיחה את גדי לוגסי, שהוא חולה קורונה, ואתה, גדי, יש לך טענות מאוד קשות על מי שטוען, או מקל ראש בהתפרצות המגפה. ערב טוב, ליטל. כן. אז מה לך יש לומר? בעוונותיי הרבים, הקשבתי פה ושם לפרופסור לס, לרעיונות שהוא זרק, או על כל מיני הדברים המופרכים, דוגמת שפעת טיפה יותר קשה וכאלה. כן. אני יכול להגיד לך שזה הכל רק לא שפעת. כאבי ראש מטורפים, מטורפים, זה בן אדם יושב וקודח לך בתוך הראש. שיעול שלא נגמר, חנק לא נגמר פה בגרון באמצע, חום גבוה, שלשולים, חוסר בתיאבון,
זה פשוט מטורף. אתה מרגיש, אנשים... כן, אתה מרגיש שאולי התקשורת לא מלחיצה מספיק, לא מפחידה מספיק את הציבור. כלומר, אתה, אני מניחה שגם אתה, לפני שחלית, הסתובבת בחוץ, ישבת במסעדות, פגשת חברים, אולי לא לגמרי הבנת באיזו מגפה אנחנו נמצאים. ליטל, אני מאמן כושר במקצוע שלי. אני מטייל במכוני כושר, אני מאמן, אני מעביר אימוני ספינינג גם. אני קצת הקלתי ראש, על גבול הזלזלתי. אומנם הסתובבתי עם מסכה, אבל די הורדתי את הרגל כשכבר היה נראה לי, כאילו זה קל מדי, זה בסדר, לי זה לא קורה, זה לא עובר, שמעתי אנשים בבידוד, פה, ליד, לא קשור אפילו. ואני חושב שהאכיפה צריכה להיות פשוט קריטית הרבה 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 יותר. לא יודעת לאנשים שום צורה להקל ראש בדבר הזה, כי אני סובל. אני כבר שבוע שלם בבית מיום רביעי שעבר, ואני פשוט סובל. אני לא מסוגל להכניס שום דבר לפה, לאכול, בלי לרצון להקיא. כאבי ראש הזה פשוט לא נגמר, זה לא נגמר. ובדיעבד, מה היית עושה אחרת? לא היית הולך לעבודה, היית מתנהל באופן שונה בחדר כושר, כלומר, מה היית עושה אחרת, אם היית מבין את חומרת המצב? בחדר כושר שאני עובד, ובקו בחדר כושר שאני עובד, אנחנו די שומרים על העניינים. זה אני יכול להגיד. אנחנו די חוצצים, אנחנו די שומרים. יש גבול כמובן לכמות למה שאפשר. מה שהייתי עושה אחרת? כן. הייתי מקפיד אחרת. הייתי לוקח את זה בצורה הרבה הרבה יותר רצינית. הרבה יותר רצינית. זה היה נראה לי כל כך קליל ומצחיק. ועוד פעם, אני ראיתי בלי סוף את פרופסור לס, אומר שזה בסדר, זה כלום, זה בסדר, זה שום דבר. וזה פשוט משפיע. זה משפיע. כן, חשוב מאוד שהצופים ישמעו את הדברים הללו. גדי לוגסי, החלמה מהירה. נאחל לך החלמה מהירה. תודה רבה, ליטל. תודה רבה. ערב טוב. רק בריאות. תגובה שלך, פרופסור הלוי, לדברים הללו. אני ממש מברך אתכם שהעליתם אותו לשידור. אני חושב שיורם לס, שהיה מורה שלי באוניברסיטה, ואני מאוד מעריך אותו, באמת גרם נזקים עם הגישה שלו. אני בהחלט בר פלוקטה שלו. ומאוד חשוב, אני מאחל רפואה שלמה לגדי לוגסי, ו... שידורים מהסוג הזה הם תרומה ליתר משמעת של הציבור, והוא נראה לי איש צעיר יחסית, אם הוא היה 20 שנה מבוגר יותר, כן. עם אותה כמות חדירה של וירוס. שכדאי לציין שזה בדיוק העניין, הצעירים אומרים, אנחנו לא נחטוף את זה קשה, אנחנו צעירים, והנה אנחנו אומרים שדווקא... הוא נראה לי בגיל הביניים, איכשהו בין 40 ל-50, אני לא יודע את גילו המדויק, כן. ואת רואה שגם הוא, וזה מתמשך, וזה אוסף סימפטומים קשה מאוד, הוא יצא בנס, אם הוא באמת כבר בשלב היורד של המחלה, אז הוא יצא בנס, ואם הוא היה 10, בוודאי 20 שנה מבוגר יותר, יכול היה להגיע למכונת הנשמה, ולכן גם לצעירים אסור לזלזל בזה, ואני בטוח שכל צעיר במדינה רוצה לשמור על אבא, אמא, סבא וסבתא. בוודאי. פרופסור יונתן הלוי, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. תודה לכם ורפואה שלמה. רפואה שלמה. פסל חדש בדמות אריה, הנקרא אריה יהודה, הוצב בגן בלומפילד, סמוך למלון המלך דוד בירושלים. הפסל שניתן במתנה לעיריית ירושלים נראה תמים לכאורה, אבל מאחוריו מסתבר עומדים מסרים של מיסיון נוצרי, שככל הנראה הוסתרו מגורמים בעירייה ומראש העיר משה ליאון. אמיר אטינגר כתב דסק הדיגיטל של ערוץ 20, אתה עם הפרטים. כן, ערב טוב ליטל, אז פסל... באמת שנקרא אריה יהודה, הוצב בגן בלומפילד מאחורי מלון המלך דוד בירושלים. הפסל נראה לכאורה תמים לעוברים ולשווים בדמות אריה, סמל ירושלים. ילדים משחקים איתו, אבל מאחורי הסמל עומד מיסיון ומסרים נוצריים שממש הוחדרו ללב ירושלים תוך הסתרת מידע מגורמים בעירייה. הפסל שיצר את הפסל, שקוראים לו מקס גריינר, הוא מתאר בדף האינטרנט שלו כיצד הוא פיסל את הפסל בדמותו של ישו, ולבקשת כומר נוצרי בדמות רוח הקודש. כך מתאר הפסל. כן. עוד... אבל מי שרואה את האריה לא יכול לחשוד בו שיש שם איזשהם אלמנטים נוצרים, נכון? זה בדיוק הנקודה ליטל. מי שרואה את האריה חושב שזהו אריה תמים, כמו שאמרתי, בדמות סימנה של ירושלים. אבל זה, כמו שאמרה לנו גברת מינה פנטון, שמנהלת את המאבק הזה מול המיסיון הנוצרי כבר למעלה מ-11 שנה, חברת מועצת העיר לשעבר, היא אומרת שזה בדיוק הנקודה של המיסיון הנוצרי. הם מנסים להסוות את הידידות שלהם עם ישראל, בכך שהם נותנים מתנות שנראות תמימות, ובתוכם מוסרים מסרים נוצריים. בדף האינטרנט, כמו שהתחלתי להגיד, של מקס, הוא מתאר כיצד האג'נדה שלו היא בעצם להקים פסלים וגני תפילה ברחבי העולם, שבעצם יהיו לזכר
ישו. ואתה באמת פונה עם הדבר הזה לעיריית ירושלים, ומה אמורים לך שם? יותר מזה שאני פונה עם זה לעיריית ירושלים, מהתמלילים של ועדת האמנות במרחב הציבורי, שבעצם אישרה את הצוות הפסל, נראה כי בעצם הייתה הסתרה של המידע הזה של הפסל, של המיסיון הנוצרי, גם מחברי הוועדה וגם מראש העיר. ברשותך אני רוצה לגשת לתמלילים. בתמלילים אנחנו רואים שבמהלך הדיונים על הצוות הפסל, חברת מועצת העיר לורה ורטון אומרת, זה אחד מהסמלים של ישו. יושב ראש הוועדה פלר חסן נחום, שיש לציין, היה עליה ביקורת בבחירות לעיריית ירושלים על כך שהיא נתמכת בקרן החדשה ושותפה בארגונים שמקושרים לנצרות. היא בעצם, מה שנקרא, מעבירה את הדיון הלאה. לאחר מכן אנחנו רואים שאילה סמוליאנסקי אומרת שתהיה התנגדות מהלשכה של ראש העיר אם ידעו שיהיה לזה אייקון נוצרי. ולורה ורטון, שיש לציין שהיא מסיעת מרץ, אומרת, לא נגיד את זה, רק נגיד שאין הרבה פסלים שם, וזה מתאים וזה האזור. מעניין מאוד. אמיר, אתה תמשיך ללוות את הסיפור הזה ולהתקן אותנו בהתפתחויות. אמיר רייטינגר, תודה רבה על העדכון שלך. תודה. תודה, ליטל. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם המסעדה הכשרה הראשונה שנפתחה באבו דאבי, וגם עם ההכרזה של סעודיה שאפשר לטוס מעל שטחה, כמה זה יקצר לכם את הטיסות למזרח. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, אז אתמול נפתחה שנת הלימודים, ומאות אלפי תלמידים התחילו ללמוד בצורה מקוונת, כשהם יבלו שעות רבות מול מסכים חשופים לסכנות שעורבות ברשת. נמצא איתנו גלעד הן, חוקר סייבר, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז בשביל לא מעט תלמידים מדובר למעשה בפעם הראשונה שבה הם פוגשים במחשב, ההורים מודעים לסכנות שעורבות להם שם? בשנים האחרונות אנחנו רואים שיש יותר מודעות לנושא, אבל עדיין יש פער רציני בין הידע של ההורים לעולמות הווירטואליים של הילדים שלנו נמצאים, ולכן אנחנו באמת ממליצים לכל הורה להיות יותר מודע מה קורה בחדר. אם פעם הסכנה הייתה בדרך לבית הספר או בסמטה אפלה או בגן ציבורי, היום אנחנו רואים בשנים האחרונות הסכנות זולגות אלינו לבתים, לכף היד של הילדים, ועכשיו, כאשר הם ברשת נמצאים הרבה מאוד שעות מול מסכים, אז יש שם הרבה מאוד פגיעות. וחובתנו כהורים פשוט להיות הורים נוכחים גם באותם מרחבים וירטואליים. אז כשאתה אומר הורים נוכחים, להורים שצופים בנו עכשיו, למה הם צריכים לשים לב? מה הם צריכים לבדוק? מה הם צריכים לנטרל? בוא תן לנו עצות. כן, אז קודם כל, כמו בכל תחום אחר שהורים מלווים את הילדים, הם צריכים להיות גם באותם עולמות וירטואליים, לשבת עם הילד פעם ב, לא כל הזמן, ולראות לאיזה עולם הוא נכנס, איך הוא מתנהל, למידה מרחוק, נהדר ונפלא, יש כללים ברורים, סיימת שיחה, תחסי את העינית של המצלמה, הגדרות פרטיות, סיסמה חזקה, יש המון המון הנחיות שהורים יכולים לקבל, גם באתר שלי וגם בכלל, איך לתת לילדים את הכלים גם בזמן למידה מרחוק, להיות מספיק בטוחים, וכמובן, לדעת באיזה עולמות וירטואליים הם נמצאים, מי החברים שלהם, לשאול שאלה, איזה מידע מוסרים, איך, למי פונים לעזרה בזמן פגיעה. אבל אני חייבת לשאול אותך, גלעד, עד כמה באמת ההורים יכולים להיות מעורבים? כי אנחנו יודעים היום שלכל ילד יש חשבון טיק טוק וחשבון אינסטגרם, ואנשים פונים אליהם ומוסיפים אותם לחברים, נכון. ועוקבים אחריהם ושולחים להם הודעות. עד כמה ההורה, איפה עובר הגבול בין החטטנות הזו של ההורים באמת לרצון לשמור עליהם, לגונן עליהם? אז כמו שאני מלווה את הילדים שלי בכל תחומי החיים, אני דואג להם לאוכל ולכביסה ולשיעורי נהיגה ונותן להם את כל מה שהם צריכים גם בעולם הווירטואלי. אני חייב לשאול את השאלות. עכשיו, מי שרוצה יכול להשתמש בכלי בקרת הורים. יש המון המון כלים שנותנים אינדיקציה מאוד מאוד יפה אם ילד שלך פוגע או נפגע. אז יש כלים כאלו שאפשר להתקין, ואתה יכול לדעת אם הילד שלך נמצא במצב של סיכון, אבל זה לא תחליף לחינוך, זה לא תחליף להסברה. ומומלץ שכל הורה יישב, אני רוצה להגיד לך, הילד שלי עכשיו עלה לכיתה ה', זה משעמם מאוד לשבת איתו על המשחק רשת שלו, על הבראול סטארס ועל כל המשחקים, אבל אני פשוט יושב ורואה איזה אינטראקציה יש לו, מי החברים, איזה מידע מוסרים, כן. פשוט
לקחת את כל ההנחיות האלו וליישם אותם אצלכם בבתים, ואפשר באמת למצוא המון המון מידע, עשרת הדיברות לגלישה נכונה, לעשות עם הילד משחק תפקידים בנושא גלישה ברשת, יש המון המון מידע בנושא, ושווה לעשות את זה דווקא עכשיו שהם הרבה מאוד כן. שעות מול המסכים. אז באמת אמרת שהילד שלך בכיתה ה' ולא מעט דובר בתקופה האחרונה על החשיפה של ילדים כבר בגילאים האלה לפורנו, לתכנים בלתי הולמים. איך אפשר למנוע את הדבר הזה לצורך העניין? תראי, מניעה זה דבר גדול. כמו שאין מניעת תאונות דרכים, כי יש גורם אנושי שעושה את הטעויות, אז תמיד יהיו תאונות, אבל אפשר לצמצם. וחשוב להבין שאפשר לצמצם. אז שוב, כלים לצמצום וחשיפה אני יכול לתת, אין שום בעיה, לשים תוכנות חסימה, גם במחשב, גם בטלפונים, אבל זה לא יחסום לחלוטין. בסוף בוואטסאפ של הכיתה, כמו שאמרת קודם, בטיק טוק שכולם מחוברים, מעבירים גם שם תכנים מאוד בעייתיים, ולכן חובתנו, שוב, לשבת ולהסביר, נתקלת בתוכן כזה, אלה שלושת הפעולות, עוצרים, מדווחים, מוחקים, לא מפיצים לאחרים, תמונות וסרטונים או סטיקרים לא נעימים. פשוט הסבר, זה יעשה את העבודה. פלוס, כלים. מי שרוצה כלים, בשמחה. כן, חשוב מאוד. גלעד האן, חוקר סייבר, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה, ושנת לימודים בטוחה לכולם. תודה. בטוחה ומוצלחת, תודה. כינון היחסים הבינלאומיים עם איחוד האמירויות והביקור הראשון של משלחת ישראלית רשמית במדינה הכשירו את הקרקע לעוד היסטוריה בבירה אבו דאבי. לראשונה בתולדות העיר ייפתח בחודש הבא בית קפה כשר למהדרין לטובת יהודים שומרי מסורת, תושבים מקומיים או זרים בהשגחת ארגון הכשרות הגדול והמפורסם בעולם. ומצטרף לנו עכשיו הרב אבי ברמן, מנכ"ל ה-OU ישראל. שלום, ערב טוב. שלום לך וברוכה השבה. כן, ברוכה השבה. אני חזרתי ממש אתמול בעצמי מאבו דאבי, והנה אנחנו רואים את ההיסטוריה לנגד עינינו. בית קפה כשר ראשון. אז האמת היא שזה בעצם הפעילות השלישית שאנחנו כבר עושים בדובאי ואבו דאבי והאזור שם. היינו שם בוועידת הנשיאים בפברואר האחרון, דאגנו שגם בדובאי וגם בערב הסעודית יהיה אוכל כשר לכל היהודים שהגיעו ביחד עם המשלחת. דאגנו לכך שאנחנו במשלחת האחרונה שהגיעה עכשיו, שעד ביניהם, כן. שהיה אוכל כשר, אנחנו שמחים מאוד שנהנית מזה. הם גם ממש סימנו, שמו מין פתק כזה של קיי ליד כל אורח מישראל שמידו למי להגיש אוכל כשר ולמי לא. כל מי שרצה לקבל את האוכל של ה-OU כשר קיבל, ברוך כן. השם, שמחים מאוד, הבנו שגם היה מאוד טעים. ועכשיו יש גם בקשות מתוך הקהילה כדי להמשיך הלאה, כדי לוודא שהדברים האלה יימשכו ושיהיה אוכל כשר לכל מי שיגיע לשם, הן בתור תיירים והן בתור אנשים מקומיים. יש שם קהילה יפה וטובה שמונה... בוא ספר לנו באמת עד כמה גדולה הקהילה היהודית שם באיחוד האמירויות, אבו דאבי, דובאי, מה הביא אותם לשם? עסקים, אני מניחה? בגדול זה עסקים, זה אנשים שהם יהלומנים או כל מיני אנשי עסקים שנמצאים שם. בל נשכח שדובאי ואבו דאבי זה הרי מסחר מאוד מאוד גדולים. יש שם היום כ-500 יהודים שמעורבים בתוך הקהילה שם, יש שם כ-100-150 ילדים. זאת הסיבה שאנחנו מוציאים שליחים, ממש לפני ראש השנה כבר יגיעו לשם שליחים, שיתוף פעולה של ה-OU ביחד עם ה-WZO, ההסתדרות הציונית העולמית. מוציאים שליחים רק על 500 יהודים שחיים שם במדינה? שאתה נמצא ב-500, א', מוציאים שליחים, ה-WZO מוציא שליחים להרבה מאוד מקומות, ה-OU פעיל בצפון אמריקה, דרום אמריקה, בקהילות הרבה יותר קטנות. ועכשיו כשהישראלים יצבעו על המקום, אז בכלל צריך לדאוג להם לאוכל כשר. ספק אוכל כשר. גם ה-OU, תודה לאל, כולם מכירים אותם בגלל האוכל, כי אנשים מאוד אוהבים אוכל. אבל כשמסתכלים על ה-OU ומבינים את הניסיון שיש לנו עם התנועת נוער שלנו בצפון אמריקה, עם פעילות ב-1,000 בתי כנסיות בצפון אמריקה, פה בישראל, בזולה של חצרוני, מקום בלב, כאילו, תודה לאל, אנשים מכירים את ה-OU גם בתחום הכשרות, וגם הם יודעים שה-OU הוא בעצם הגוף שמפעיל כל כך הרבה פעילות ברחבי העולם. אז מי יכול לטפל בקהילה באבו דאבי ודובאי? אז יש באמת פוטנציאל עסקי מסעדה שהיא כשרה, כלומר, אתה אומר, אולי כשמגיעים לשם דתיים אמריקאים מניו יורק ומחפשים מסעדה כשרה, כלומר, מה הפוטנציאל העסקי באמת של לפתוח מקום כשר בדובאי או באבו דאבי לצורך העניין? תראה, אנחנו לא באים ומייעצים לאנשים האם לפתוח כשרות או לא. כן, אבל אתה יודע מה קהל היעד, אתה יודע מה הביקוש לאוכל כשר במקומות, במדינות ערביות.
תראה, אני מקבל הרבה מאוד טלפונים לגבי הקשרות, הם שמעו שאנחנו נמצאים שם, אנשים שרוצים לעשות בהם תוכניות כאלה ואחרות, חופשות או פסח וכדומה, באים אוטומטית ל-OU, הם מכירים את ה-OU כארגון וגוף, הקשרות הגדול ביותר בעולם, המנוסה ביותר בעולם, ולכן אנחנו נהיה שם בשביל כל מי שירצה לתת שירות יהודי באבו דאבי, בדובאי, וכל שאר העולם כמובן. כשממש השנה ראינו גם מסעדה כשרה נפתחת באזרבייג'אן, מדינה מוסלמית, כלומר גם שם יש ביקוש, יש קהילה יהודית שמחפשת מקום כשר. תראה, בסוף אנשים רוצים להרוויח כסף, אנשים נכנסים לעסקים כדי להרוויח כסף. כשאנחנו מקבלים טלפון מחברת מכוניות מסוימת באסיה, והם רוצים לשים OU על המכונית, אנחנו שואלים, מה זאת אומרת? למה אתה צריך OU? כאילו, זה לא אוכל. אנחנו לא, עשינו סקר שוק וראינו שה-OU מרביץ, כאילו, מריץ מחירות. אז אנחנו רוצים את ה-OU על המכונית. לא, זה קשר, זה לאוכל, זה לאו דווקא לדברים כמו מכוניות. אז אנשים מבינים שהכוח של ה-OU במחירות, בתמחור, במרקטינג, הוא כוח... בעלת הערך בעצם של המוצר. בדיוק. בדיוק. מעניין, מעניין מאוד טוב, ויהיה מעניין בטח לישראלים שהולכים לנסוע לשם, אבי ברמן, מנכ"ל ה-OU ישראל, תודה רבה לך. תודה לך וברוכה השבה. תודה. אז אחרי שהמשלחת הישראלית לאמירויות הייתה הראשונה לטוס מעל שמי סעודיה, ערב הסעודית הודיעה היום שתאפשר לכל הטיסות שמקורן או יעדן הוא איחוד האמירויות לטוס מעל שטחה. ראש הממשלה נתניהו בירך על ההחלטה ואמר פריצת דרך ענקית. במקביל, נתניהו שוחח בצהריים עם נשיא מצרים שהביע את תמיכתו בשלום האזורי, ואנחנו רוצים לברר עכשיו איך ההכרזה הזו תשדרג את הטיסות של כולנו. מצטרף לנו עכשיו שמעון יאיש, כתב התיירות של ישראל היום. שלום, ערב טוב. היי ליטל, ערב טוב, מה נשמע? בסדר גמור, אני חייבת להגיד שקודם כל לדבר על טיסות נשמע כמו איזה פנטזיה רחוקה בינתיים, לא? נכון, נכון, נכון. אנחנו עדיין לא יכולים לטוס, ועדיין המדינות שמקבלות אותנו הן בודדות, במיוחד הירוקות, אבל הבשורה שהגיעה היום היא לא פחות ממדהימה. חזרת אתמול מאיחוד האמירויות, ואף אחד לא חשב שזה יהיה כל כך מהר. אנחנו יכולים לטוס מעל סעודיה. אף אחד לא חשב שזה יקרה כל כך מהר, ויש לזה המון משמעויות. כן, אז באמת את הטיסה הזו בין ישראל לאבו דאבי התקצרה לשלוש שעות, שלוש וחצי שעות. תן לנו דוגמאות לעוד טיסות, בכמה זמן זה יקצר לנו טיסות אחרות אחרי ההכרזה הזו של סעודיה? יפה, אז באמת מדובאי לסינגפור לצורך העניין, שעד עכשיו היינו צריכים לחכות לטוס בערך 20 שעות, נוכל לעשות את זה בשבע וחצי שעות. שזה ממש כלום. מדהים. לבנקוק או להנוי, נוכל לעשות את זה בשש וחצי שעות. בנקוק יעד מאוד פופולרי בקרב תיירים ישראלים, וזאת צורה מדהימה. עם זאת, זה גם יוזיל באופן משמעותי את מחירי הטיסות. הרי צריכת הדלק תהיה יותר נמוכה, יש גם כל מיני עניינים של מיסים בין מדינות, ונוכל לטוס ליעדים כמו פיליפינים, וייטנאם, תאילנד, סינגפור במחירים שלא ראינו עד עכשיו. מדהים, וכדאי באמת לשאול גם מתי האמירייטס, החברה שכל כך טובה גם בטיסות קונקשן, מתי היא תתחיל לטוס לישראל, כי גם הדבר הזה יוזיל לנו את הטיסות לעולם. נכון, אז היא טסה ל-180 יעדים, יש לה 180 יעדים בעולם, שאת אומרת שאנחנו יכולים לטוס מכאן לדובאי, ומשם להמשיך איתם ל-180 יעדים. הערכה היא שזה ייקח בערך בין חודש וחצי לחודשיים, אני מדבר עם אנשים גם בחברת אתיחד וגם בחברת אמירייטס, והם מעריכים שזה יהיה רק אחרי ההסכם ולא לפניו. זאת אומרת, אין סיכוי שנראה חברות תעופה מאיחוד האמירויות בישראל לפני ההסכם. כן. ויש כבר איזושהי הערכה מתי הישראלים כבר יוכלו לטוס לדובאי, לאבו דאבי, מתי זה יקרה? גם, שוב, מדברים רק אחרי ההסכם. היום ישראל לצורך העניין כבר הגישה בקשה. וגם שם הערכה שלהם זה בערך חודש וחצי, חודשיים. ישראל, חברת התעופה השנייה בגודלה בישראל וסופר פעילה בתקופת הקורונה, הגישה בקשה רשמית לטוס לדובאי. הבשורה לסעודיה הביאה איתה חשק לאנשי התעופה בישראל, ולשמחתנו הם כבר פועלים. כן, הם כבר פועלים. מה שבטוח, אולי כדאי שהישראלים יחכו לחורף, כי חם שם מאוד, מאוד. שמעון... את זה את יכולה לספר. כן, שמעון יאיש, כתב התיירות של ישראל היום. תודה רבה לך. תודה. תודה ליטל, ערב טוב. אז לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. בימים הקרובים ימשיך להיות חם מהרגיל, ישררו עומסי חום כבדים מצפון הארץ ועד צפון הנגב. לקראת סוף השבוע צפויה הכבדה נוספת בעומס החום.
אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם, מיד אחרינו הפטריוטים, עם ינון מגל ובעשר, האולפן הפתוח, עם בועז גולן, המשך צפייה נעימה, ולהתראות.